הטבלה הזאת מתייחסת לאהוד ברק, שהוא מופיע בחדשות, שהתחיל לגייס את בני הישיבה אחרי הפרישה של מופז. אם כן, רואים פה את אהוד ברק, מופיע עם ערב רב, כמו שכתוב בספרים, שכבר נלחמים נגד התורה. מעניין שגם הקליפה מופיעה פה, מייללת וממשלה, כנראה דרך הממשלה יעשה את זה. במקור שמספר על חטא העגל, שחטא אותך עשה ומי הדרך, ואשר תיקח, גם כופר, כמו שהרב עובדיה יוסף, מי שפוגע בתורה, בתלמידי חכמים, בישיבות, במובן שהוא מבחינת כופר.